אוקיי חברים, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. אני הולך להגיד את זה רק פעם אחת. המטרה שלנו היא 780,000 שקל. זאת משימה קריטית ורצינית מאוד. אתם לא מייצגים משהו גדול, אלא אתם המשהו הגדול, ועם זה אתם צריכים לצאת. אז בואו נתחיל לעבוד. האם אתם מוכנים? וגם קורונה, קורונה, לא תגיע לפה. קורונה, קורונה, לא תגיע לפה. קורונה, קורונה, לא תגיע לפה. לא, לא. קורונה, קורונה, לא תגיע לארץ ישראל. קורונה, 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 לא תגיע לפה, פה, פה. אלפי מתים בעולם, הבורסות צומחות, עולות, צומחות עוד פעם. עכשיו אנחנו במלחמה עם אויב שהוא בלתי נראה. אנחנו במלחמה. האויב שלנו זה נגיף. נגיף הוא בלתי נראה. אנחנו נאבקים עכשיו במלחמה שהיא מחייבת אותנו לנקוט באמצעים מיוחדים. כאן הערב אנחנו נצטרך לאמץ שגרת חיים חדשה במשך הזמן הדרוש. יש עכשיו מין מגפה כזאת שמתפשטת בעולם, קוראים לזה קורונה. המדינה רוצים עכשיו להגיד שכל החיידרים לא ילמדו, גם בישיבות, אבל בעיקר בחיידרים, שלא ילמדו עכשיו עד מתי שהם ידעו מה קורה עם המגפה הזאת. השאלה אם סבא חושב שצריך לבטל את החיידרים בגלל זה. יכול להיות. ומה להגיד להם שהם חוששים שידבקו? החיידר יותר סכון. אז אני יכול להגיד להם בשם סבא שאת החיידרים חייבים לתת להמשיך ללמוד לילדים? את הישיבס. וגם את הישיבס? גם את הישיבס? הסיפור הזה שזה לא הוא וזה הנכד וזה הסבתא וזה ההוא אמר לו וההוא סיבב אותו, תאמין לי, מי מהרמב"ם כבר מוכרים את הלוקשים האלה. לא השתנה שום דבר. אני אומר לך, אין לכם מושג. שבוע טוב לכולם, בשלב זה אנחנו ממשיכים כרגיל, עדכונים נוספים, בעזרת השם, מחר בבוקר, לילה טוב. ראוי להבהיר שהשלטונות בוחנים ובודקים, וגם כן הישיבות נמצאים תחת מבחן. שים היסטוריה עכשיו. לפני הישיבה, שלום וברוכה, לילה טוב. להלן הודעה בדבר המשך הלימודים בישיבה על פי דעת רבותינו ראשי הישיבה שליטה. יתאפשר להישאר ללמוד בישיבה אך ורק בכפוף להנחיות של משרד הבריאות, שהלימוד הוא בקבוצות שאינן עולות על 10 בחורים. זאת אומרת, רק קבוצות של עד 10 בחורים יכולים ללמוד יחד. לפיכך, בסמדרש אפשר ללמוד בקבוצות של 10 בחורים, ומוכרח שיהיה רווח של 3-4 מטר בין קבוצה לקבוצה. שאר בחורים יכולים ללמוד בחדרי השיעורים, גם כן באופן של עד 10 בחורים, ובשאר חדרים בישיבה. אפשר גם כן ללמוד בחברוסה בחדרי הפנימיה. על פי דעת רבותינו ראשי הישיבה, רק בחורים שבדעתם וביכולתם ללמוד 3 סדרים מלאים ומסודרים יכולים להישאר בישיבה, קרי כ9 שעות לימוד ביום. מי שאין בדעתו או אין בכוחו ללמוד כך, אינו רשאי להישאר בישיבה וילך לביתו. שימו לב, חובה להקפיד על הנחיה זו. וכפי שכבר פורסם, אין להסתובב בחצרות, אין להסתובב במסדרונות, וכמובן שאין להקהיל קהילות בשום מקום. לבני הישיבה, שלום וברכה, ארוחת צהריים היום ביום ראשון תהיה על ידי חמגשיות שחולקו בפתח חדר האוכל של הקיבוץ
ניתן לאכול בחדרים בפנימייה. לא לאכול בשום מקום של התכנסות, לא בחדר האוכל ולא בחדרי שיעורים. בני הישיבה, שלום וברכה. אנחנו שווים לבקש ולתבוע ולשמור על המרחקים המבוקשים. מי שאין בכוחו לנהוג ככה מתבקש לאלתר לנסוע לביתו. כמו כן, כל מי שלא חש בטוב מתבקש לאלתר לנסוע לביתו, או מי שחס ושלום סובל מחולי קבוע או לוקח תרופות, שהכל בייעוץ עם רופא. בברכה, בשורות טובות, כל טוב. לפני הישיבה, שלום וברכה, גוט תבוך. בשבת זו, אחד מבחורי הישיבה שהיה בטלסטון בפורים, מוישי קרמר, בבעת חמישי, אובחן בצורה ודאית כחולה קורונה. ברוך השם, מצבו מצוין, הוא מרגיש טוב, אבל הוא חולה. אשר על כן, משרד הבריאות פנה לישיבה והודיע שכל בני הישיבה, כולם, חייבים בבידוד על פי ההנחיות, על פי הנהלים. ביום י"א הוא התפלל בבוקר בפנימייה במניין של הקיבוץ. ביום תסבוב, פורים של ירושלים, התפלל שחריס בחזרה של מוישה באזור השעה 9. יום חמישי הוא היה בתפילת צבי בשחריס ב8:30, ואז הוא היה בסדר א' מ10 עד 12:30. בליל תסבוב הוא לא התפלל בכלל בישיבה, לא מעריב לא כנסה מגילה, לשאלת רבים. בסדר ב' הוא היה מ5 עד 7 גם כן במובלעת, ביום חמישי. היה בארוחת צהריים בחדר אוכל של הקיבוץ. יום חמישי הוא לא התפלל מנחה בישיבה בכלל, ומעריב הוא התפלל במניין של 10:45 בתפארת צבי. כל אחד ואחד דאובויס לתפילו וסחנוני ירוצו מלפני אבינו שבשמיים דרחם עלינו מהקליטוסינו ולמנע משחיס ומגפו מעלינו, שכל בני הישיבה הקדושים כולם חברוסו קדישוסו כולם יזכו לבריאו סגו הם ומשפחו יסה ונוימה אמן. ומה אתה רוצה שנבין מזה? איך מתרחקים ומתקרבים בכאב הזה? רוצה לחיות אותך ולא להיות לבד. ומה אתה רוצה שנלמד מזה? ואיך נדע להתאחד בפירוד הזה? עד שניתן לך כתר מלוכה, כתר מלוכה. קדש יסגדל יסקדש מרבו. הפסח לא מסכנים את ההורים, עושים ליל סדר כל אחד בביתו. לא נוסעים להתארח, לא יוצאים מהבית, לא מטיילים עם הילדים, לא מסכנים את עצמנו. הפסח נשארים בבית, נשארים בחיים. מגיש משרד הבריאות. אסור להתארח אצל אחרים או לארח בליל הסדר. חובה לעשות את החג כל אחד בביתו בלבד. חלילה לסכן את ההורים והמבוגרים. לאחינו היקרים די בכל אתר ואתר, היות וישנם אנשים שיושבים בדד בליל הסדר, יעלו כל ילדי העיר על גגות ומרפסות ויגידו יחד מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, עם כל 4 קושיות, כל הילדים יחד. שלום וברכה לכל הציבור, מדבר אהרון עבר. פנה בבקשה לציבור החשוב להשתתף בצל סרבים לרפואת אחי אברהם ישעיהו בן הדס. מדי יום
יום כמעט אני מקבל טלפון מללי, ילדה עיוורת שאין לה אבא, שמתמודדת עם טיפולי דיאליזה, מתחננת, היא מתקשרת אליי כמעט מדי יום, הרב, מה עם השתלה בשבילי? מה אני אענה לה? כל כולו לב, כל כולו תורה, כל כולו חיוך גדול, כל כולו טוב. איך אמרת תמיד, לא כדאי לאנשים לעמוד לידי, כי רגע אחד יעמדו לידי הם ייתנו לי כליה. זה סיפור על אדם כה נחמד שהיה כאן, מסתובב בין כולם ובכל זאת לבד. כל חייו לא ביקש שום דבר, רק חייך וקיבל באהבה כל מה שעבר עליו. אף אחד לא ידע מאיפה הוא בא, לאן הוא הולך ומה הוא עושה בלילה גשום וקריר ברחובות העיר. אף אחד לא שמע את הלב שזועק בתפילות ודמעות שעלו לשמיים ובקעו ריקים. כל העולם מתקיים ונושם ועומד רק בזכות אנשים כה תמימים, נשמות טהורות שרוצות רק לתת, לתקן ולבנות, להאיר את החיים. כ-800 בחורים, כל אחד היה אצלו בן יופית, בין לפני החתונה, בין אחרי החתונה, כל אחד ואחד היה אצלו ממש יופית. תמשיך לעלות למעלה ותזעק לקדוש ברוך הוא שאמר לצוריסנו די. ושהנגע הזה יתפסק מיד, ובילו עמו יסון נצח ומחר שבדימו מהקולפונים ואמר לצוריסנו די. אמן. העולם מתקיים ונושם ועומד רק בזכות אנשים כה פשוטים, אנשים באמת, באמת ובתמים, פשוט אנשים. בוקר טוב וחודש טוב. ימים קשים עוברים עלינו, על הכלל ועל הפרט. אין לנו על מי להישען אלא אבינו שבשמיים. ולשוב בקרוב ממש לתוך הבסמדרש שלנו. בגעגועים ובברכה מלב אוהב, שתזכו לכל הברכות במאור פונו ויסבורך בגשמיוס וברוחניוס. זה יום בליבנו לילה חשכו עינינו הציון ששומעים שואלים ילכו גויים הציון ששומעים שואלים לאמת אני מתגעגע, כששרנו לעולם לא אשכח, הבטחנו שלא נפסיק אף פעם, תמיד הספר יישאר פתוח, אותו הצליל אתה זוכר, מנגינה של בית מדרש, ראש, מהראש כאן, כשיש לי באמת ססרף כושר, והגית בו יומם ולילה, לולי תורתך שעשועי,
תורתך שעשועי. אז עבדתי ועוני, גלולי תורתך שעשועי, תורתך שעשועי. אז עבדתי ועוני. במהלך חודש אייר התקיימה פגישה מכרעת. במהלכה ראשי הישיבה קיבלו את ההחלטה ללכת על מה שנקרא אז מתווה הכוללים, לימוד בקבוצות של 15 בחורים שלא יכלול לינה או אוכל בישיבה. מדי יום אחר הצהריים יצאו הסעות מרחבי מרכז הארץ לעבר הישיבה ללימוד בישיבה. בית המדרש נחלק ביריות ניילון ושורות של ספסלים, כך שהתאפשר לכמה שיותר קבוצות של 15 בחורים ללמוד בבית המדרש. ההסעות יצאו 3:45, בית שמש קריית ספר ביתר. בנוסף, התקיימו קפסולות במרחב הפתוח, כמו בחצר הקדמית שבישיבה, שלמרות החום הכבד התמלאה בלומדים. הרבה מאמץ וחשיבה הושקע שם, ואפילו לכל תלמיד חיכתה ערכת כיבוד שכללה מים, שתייה מתוקה ועוגה אישית, כדי שלא יזדקקו להתאסף לארוחה או לצאת מהישיבה. מראה נדיר ויוצא דופן היה בשיעור כלולי, כשרבינו ראש הישיבה עמד בכניסה הקדמית, כך שגם הקפסולה בחוץ תוכל להשתתף ולהרגיש חלק. באותם ימים הארץ נחלקה לאזורים אדומים וירוקים, כך שלא כולם יכלו להשתתף במתווה המדובר. תושבי ירושלים באזורים האדומים, שכרגע אין באפשרותנו להכניס אותם למתווה הכוללים, יהיה להם את האפשרות החל ממחר ללמוד במתחמים בחוץ 50-50 בשטחים פתוחים. לימודי אחר הצהריים נמשכו עד סמוך לחג השבועות, לקראת הדבר האמיתי, קפסולות לכלל בני הישיבה. חג השבועות עצמו נחוג במתכונת מצומצמת, בשמירת מרחקים ובתפוסה חלקית בחדרי הפנימייה. למחרת חג השבועות הגיעו שאר הבחורים וזה התחיל. ירדנו למטה משער 5 לשער 10. אני חוזר כילד שעבר מכשולים וצלעות. אני חוזר כאדם שחצה ימים וסערות. אני חוזר עם אמונה שהכל עוד ישתנה, ליום בו הכל מחדש שוב ייבנה. אני חוזר. כללים רבים היו לבחורים בקפסולה בקיץ. לא לצאת מהישיבה, לא להתערבב עם שיעורים אחרים, ולמדוד חום בכל הזדמנות. כל התורה נשמע ברמה. בחדרי שיעורים זמניים, בכל מקום שרק היה אפשר, ישבו בחורים ללמוד בחברותה או לבד. שיעור א', שיעור ב', שיעור ג' וועד רביעי הרכיבו את הקפסולה העיקרית. בעוד בני הקיבוץ שהו במתחמים אחרים. הלימוד היה אותו הלימוד, השיעורים אותם השיעורים, ורק המיקום וההפרדה הזכירו את המצב בחוץ. הן גודרות לא רק במקומה, אלא הן זה היה יכול להיות שהרב נסור בעיקרון בכלל המפורש, שכל מיני שאל את העולם, מעת לעת עלה הצורך לרענן את הנהלים. דבר נוסף, אם מחר כולם עם מסכות בכיסים, אם מגיע פיקוח, בשקט באמת, בשלווה, פשוט לשים את המסכות, שיעירו, פה לא שמו, אבל יעברו מבית מדרש אחד למשנהו, יראו שיש מסכות, וזה בסדר. פחות או יותר זה בסדר. תשתדלו גם ממחר קצת יותר מרווח בין הלומדים, קצת יותר להתפרס מרווח בין הלומדים. כך היה כשלאחר כמה לילות ברצף שהגיעו כוחות משטרה בעקבות תלונות על רעש מצד השכנים, תלונות שלא בהכרח היו לשווא, כינסו ראשי הישיבה את כלל הבחורים לשיחת חירום. כידוע, לא כל התושבים שנמצאים בסביבה כאן, בכלל שומרי יותר מרובים וגם ככה מן הסתם אין אינם שמחה יותר מדי במה שקורה כאן.
רק כאשר יש להם איזו אמתלה מבחינה חוקית לקרוא למשטרה כך חוקית, וקיבלנו ידיעות ברורות שאם הדברים ימשיכו במדינה, המשטרה באמת מתכננת באמת לעשות כאן שיטה ממש משמעותית, וכמובן שכולם יודעים שאז הנושא לא רק יהיה הרעש, אלא עוד כל מיני דברים לא פשוטים שישנם כאן. אז באים בבקשה מיוחדת, ודאי שהכל כמו שהראשים הזכיר מגיע מטוב, לא מרע. עזר או לא עזר, החיים המשיכו, וזה לא היה קל. כללי הקפסולה הנוקשים ואיסור היציאה מהישיבה לכל צורך שהוא, אפילו לא להסתפר או לנסוע לים, הביאו אף לרגעי מתיחות ומשבר. כך למשל, התקבלה החלטה חריגה והיסטורית, להוציא את כלל בני הישיבה לחוף בים המלח שנסגר במיוחד לבני הישיבה. בני הישיבה העיקריים, שלום וברכה. במהלך השבוע נתגלו מקרים של בחורים מאומתים לנגיף, על כן לא להקל ראש בזה כלל וכלל ולברר כל אחד האם הוא מחויב בבידוד. נהוג בזהירות רבה שיש בזה נפקא מינה גם לו וגם לבני משפחתו. Mois me astonu gotzavto leinu ad meod אבא אז אתה טוען בעצם שטייסס חולק על רש"י? בוודאי, רבי כותב לאתיה, רש"י, כתוב במילים שלו מפורש. המלך יוישב זכרו, זה בידיים שלנו. מחליטים לחיות, שומרים על ההנחיות. מוגש מטעם מטה ההסברה למגזר החרדי של משרד הבריאות. דע לך בני, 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 שבכל מצב שהוא אבא איתי. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר. ברוח שר וסופה קרה, תזכור ותתחזק, אני איתך. תחזיק חזק עלה קטן שלי, ולא תמיד הכל נכון, הכל מובן. חיים זה לא שיעור חשבון, זה גם מבחן. עכשיו עלה קטן, הכל רגוע, אך מרחוק אולי ענן מגיע. קח איתך צידה לדרך את ברכתי, חצי הכוס היא מלאה, תזכור תמיד. וכשהשמש אל הים שוקעת, אל תדאג, אל תדאג, מחר היא שוב זורחת. תחזיק חזק עלה קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר. ברוח שר וסופה קרה, תזכור
להתחיל מחדש, מחפש את האור שמעט נעלם את הדרך הזאת. אני מכיר כבר בחיים צריך להפנים, יש רצון לחשוב, רק ככה גדלים באמת, זה פשוט, רק ככה שווים אליך והכל יעבור, כי השם יעזור כמו תמיד, כי לי עולם חסדו. תמיד יש סיבה להיות בשמחה, תראה את הטוב כמה טוב סביבך, תמיד יש סיבה להיות בשמחה, תמיד יש סיבה להיות בשמחה, תראה את הטוב כמה טוב סביבך, תמיד יש סיבה להיות בשמחה. ובואי כאילו יסכם את השני תעשה במים ועשירי סוי פה סוי לסי לדחוק כולו שבט וסיסו ויסאים אוי נס תומיד אפילו מהסיני לריח ניחויני של אדינוי ויסקוי ויסאים לקבל סויכות ובייכות סקו שעשה כסף שיקור לאדינוי וסכם את השני תעשה במים נצח דורים להיות חולק ששכבה חולק ולא סלו מועד שבת פרשת שופטים א' אלול תש"פ, קפסולות ישיבת וולפסון. ברוך אתה אדינו אלוהינו אלוהינו אשר נשם זכרנו לתתנו בשבת. אמן. שלום וברכה לכל הבחורים החשובים. חובה על כל בחור להיבדק. בחור שלא ייבדק, כל הקפסולה שלו לא תוכל להתאחד. לכן חובה על כל הבחורים לבוא להיבדק הערב במתחם של הבדיקות של הישיבה. בני הישיבה היקרים, שלום וברכה, הוידו להשם כי טוב כי לא ילום חסדו, ברוך השם, קיבלנו תוצאות לכל בני הישיבה, וכל בני הישיבה כולם קיבלו תוצאה שלילית, ברוך השם, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל בתהליך של התמזגות ואיחוד הישיבה חזרה בבית מדרש. מחר ב5 ייכנסו לבית המדרש. על כן, כל תפיסת מקום לפני השעה 5 ביום שישי, ערב שבת קודש כי תצא, לא תקפה. שלום וברכה, גוטן ערב שבת. ראינו להעביר במעברים, כלומר בהליכה מבניין הישיבה, בניין בית המדרש, לפנימיות, חובה מוחלטת לעטות מסכות. חובה מוחלטת. ישיבה לא תחזור להזכיר אזהרה זו, בחור שיקל ראש בהנחיה הזו נאלץ לקנוס אותו. אבל באמת שמתחת 1000 מסכות אני עוד ילד עם עיניים בורקות, בא אליך בידיים ריקות, מחפש אותך בכל העיר, רץ במעגל כבר אין לי אוויר, רק עוד רגע
והבוקר יאיר. אנחנו לא רואים את הבית, לא רואים את המשפחה, אנחנו גם לא יודעים מתי נראה אותם, אבל כל זה שווה לנו בשביל המסירות נפש שלנו לתורה, בשביל להיות שקועים בלימוד, זה שווה לנו. אנחנו מבקשים מאוד מבני ישיבה לעקוב אחרי ההודעות של הישיבה על כל ההתפתחויות שיש ושיהיו. אנא, לא לעשות דברים על דעת עצמכם. מבני הישיבה שימו לב על פי הוראת רבינו ראש הישיבה שליטה, לאור המצב שנוצר, יש לעטות מסכות בזמן הלימוד בבית מדרש. כידוע לכם, הישיבה השקיעה מאמצים והון גדול מאוד כדי להעמיד את הישיבה עם הקפסולות. כעת ישנה הדבקה בישיבה. אני רוצה דבר ראשון להבהיר כי הישיבה מכוונת, מבקשת ודורשת מהבחורים להימנע מלהידבק בכוונה. לכל בני הישיבה, קודם כל דורש בשלום כולם. בעיקר באתי שוב לחשוב לפי דעת התורה, זה לא נכון כלל וכלל לגרום הדבקה איזושהי, לא ברשלנות וכל שכן לא במעשים. מכוון לקיים מצווה ושמח חוסן וקלה. הריני מכוון לקיים מצווה ושמח חוסן וקלה. איי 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 המנגן בנגינו סוי המזמר בזמירו סוי המרקד בריקוד דוי כל אחד בדרכו. הישיבה היקרים, מאחר שאף אחד לא רוצה לעבור גולוס, שורה כבר נמצאים בהגליה. יופי דנתנו, יופי חיירתנו.
לאן הגענו? במקום לשלוח את הוולפסונים לבית, משאירים אותם פה עם 100 חולים, ובסוף זה הגיע למצב שיש בחור כבר פצוע ברמה... לא יודע אם פצוע, אבל הבן אדם לא במצב טוב. טיפול נמרץ הגיע ואמר שהמצב שלו לא טוב, אז כנראה שבאמת הוא לא טוב. מה מדעם שוחש ליטה? מול מגיד פשע תגיד ליעקוי וברכוי קומי ישפוט וצדיקנו במשפוט המלך המשפוט היו בזכות צדק דיננו כי קדוש היום ובוים כי קדוש היום ובוים להדוי נבבנו. על פי הוראת רבינו ראש הישיבה שליטה, כל בחור שכעת הוא מאומת ויש לו תסמין קל כגון טעם וריח וכדומה לא יצאו מחר. של הדבקה מכוונת. נכון, 560 בחורים מתוך 800 בחורים בישיבה כבר התגלו כחולים מאומתים. היום שוחחנו עם חלקם והם מספרים ממש מדובר בהדבקה מכוונת. אנחנו באים במגע עם חולה מאומת, לוקחים סיגריה בשביל להידבק, להחלים ושנוכל לצאת משטח הישיבה, אחרת לא נותנים לנו לצאת. אבל בישיבה בירושלים שבה מתקיימת כעת ההתפרצות, ההנהלה מאוד חוששת מתלמידים חסרי אחריות והם יוצאים היום בהודעה מאוד חריגה לתלמידים. בוא נשמע את ההודעה. לכל בני הישיבה היקרים, החשובים והאהובים, אני קורא אתכם לקריאת חירום. מתלוננים על כך שלמעשה החולים מסתובבים והשמירה היא לא נעשית כמו שצריך, ואנחנו יודעים בפירוש כאלו שמתחזים כמחלימים לצערנו בחוסר אחריות. מאחר שזה כך, אז בחוסר ברירה אנחנו מחליפים את כל המנעולים. בעזרת השם יבואו שומרים בשעות הקרובות. לכל בני הישיבה חביבים, ביום כיפר לא יכלנו להיפגש, רציתי לאחל לכולכם ביסקט אבה. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שהשם אלוקה, אשרי העם כאוהל הנמתח בדרם הים הרי שואל, כברקים היוצאים מזיו החיות מראה שואל, דמות הקשת בתוך הענן מראה כהן, כחסד הניתן על פני חתן מראה כהן. תן לנו ימים של שקט, עברנו כבר הכל, רוצים שלווה, רוצים לשבת, שמש ים בחול, הלב תקווה ואהבה
ועוד היום גדול, באמונה מתוך תפילה אתה הכל יכול. וולפסון בירושלים החלימו מקורונה ותרמו פלזמה ביחד והצילו חיים של 11 חולים במצב קשה. אנחנו רוצים לומר שלום למנהל הישיבה, הרב רובי תיק, שלום. שלום סיבה, מה שלומך? ברוך השם, בישיבה רבים חלו ורבים החליטו להפוך את זה לתרומה. ספר לנו קצת מה קורה אצלכם. אכן, בעצם לאחר שבחודש אלול תתחיל הדבקה, כבר כשהתחילה הדבקה הבנו שהדרך לנצל את ההדבקה בצורה נכונה היא ללכת ולגרום להצלת חיים. פנינו בעצם לתמר פלא, שהיא מנהלת קשרי קהילות בהדסה עין כרם, שאיכשהו על הדרך הבנתי ממנה שתרומת פלזמה יכולה ממש להציל חיים. בסופו של יום, לאחר שהישיבה עשתה כל מה שהיה מוטל עליה, הגיעו לכמות די מכובדת של נדבקים, קרוב ל-600 נדבקים. החלטנו שאנחנו הולכים על בעצם פרויקט שנקרא תרומת פלזמות. אני אתן קצת רקע. פלזמה זה בעצם נוגדנים שמוציאים מתוך הגוף של בן אדם שהיה חולה, שהמחלה מייצרת נוגדנים, ומעבירים אותו לאדם חולה אחר, שבעצם עוזר לגוף להתגבר על המחלה. עם כמה תלמידים בישיבה תרמו פלזמה? כרגע, מעל 100 תלמידים כבר תרמו פלזמה. ומה ראשי הדסה אמרו לכם, זה לא סתם, זה מציל חיים בפועל. יש מספרים, יש נתונים, על מה מדובר? אכן, ביום שלישי שעבר, ראשי הישיבה, הרב ברוך נויבירט בא ביוזמה לתרום פלזמה. המשנה למנכ"ל אורן לוי הגיע לבית אדם שם כיוון שהוא רצה להעניק לראש הישיבה תעודה על התרומה של הבחורים, והוא אמר באופן חד וחלק, יש להם מידע מוחשי שלמעלה מ-11 בני אדם ניצלו בזכות התרומות של בחורי ישיבת וולפסון, שזה משהו שההתרגשות הייתה בשיאה לשמוע דבר כזה. השפה הזו של הציבור החרדי, שמשתף פעולה עם הרשויות, עם מערכת הרפואה, משתמש בתחלואה הגבוהה, משתמש בה כדי לעזור. זאת שפה חדשה? אני חושב שהדגש של ישיבתנו זה שכשעלינו על הקו את הרב קליין, הרב של הדסה, עם ראשי הישיבה, ברגע שהם שמעו שזה יוזמה של הצלת חיים, זה בכלל לא הייתה שאלה. ראשי הישיבה בעצמם נרתמו לסיפור על ידי שיחות טלפון לבחורים, הם ממש עודדו את הבחורים ללכת לתרום ולהציל חיים, שאני חושב שזה לא מובן מאליו שישיבה הולכת ונרתמת, לא כבחורים בפני עצמם, אלא כהישיבה. ראשי הישיבה שבאים בעצמם ותורמים, משכנעים את הבחורים ללכת לתרום. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שהולכים ותורמים, אבל להתארגן ככה כקבוצה ולהירתם בצורה ממש ללא יוצא מן הכלל, אני חושב שיש בזה משהו שראוי לציון. רובי תיק, תודה רבה. בשורות טובות.